אכלתי כבר. שומר פרא. פה זה לא הגינה, פה זה לא מושקה, אין פה ערוגות. השומר הזה, שנה שעברה, נתתי לו לפרוח. הנה, כמו שרואים פה, זה פורח. את הזרעים, וואו, אני אוהב את הריח. את הזרעים עוד מעט אפשר לאכול, יש להם טעם מתקתק נהדר. קיצור, פיזרתי פה. וזהו, מפה לשם, פרא לגמרי. מלא שומרים. וואו, בואו נראה את זה. וזה גם צומח. מביא כמה ראשים, אני לא יודע איך ולמה, אבל זה מה שקורה. וואו. יפה. נהדר. קח, תחזיק. יש פה עוד, בוא נראה פה. יואו. סף אחד, צומחים עוד 4. נשאיר את השורשים בפנים. נותן לזה הזדמנות לתת עוד צימוח. כל אלה זה פרא. שומר פרא, בלי השקיה בכלל, בלי שום דבר.